כל פעם שמשהו חדש מתחיל, זה לא בא בקלות. יש הרבה דברים שאתה רגיל לעשות בדרך שלך. כשאני ואחותי מאיה הגענו בפעם הראשונה לפנימיה, אני לא בטוח שהייתי מוכן. בן, קדימה. החלטתי שאני לא יוצא מהאוטו. יצטרכו להביא מנוף כדי להוציא אותי. כן, בן, קדימה, מחכים לנו. אבל לא יכלתי להשאיר את מאיה לבד. שלום, אני שלומי המדריך. שלום. זה דולב, זאת יעל וזאת נועה. נעים להכיר אתכם. רוצים נתחיל בסיור? כן, בטח, יאללה, בואו. כמה שנים את כבר פה? 3 שנים. טוב, זאת הפינת חי שלנו. עכשיו היא סגורה. עיזה בדיוק המליטה ויש גם צ'ינצ'ילה ונחש. וואו, לא נראה לי שראיתי בחיים צ'ינצ'יטוס. צ'ינצ'ילה, ראינו 1000 פעמים אבא. ברוכים הבאים למאפייה שלנו. כמה זמן אתם עובדים? אנחנו עובדים פה פעמיים בשבוע. מה אתם עושים? עוגיות, לחמים וכל מיני דברים טעימים. אפשר גם? כן, תראו אותנו איך אנחנו עושים, ואז תגלגלי את זה ואז תעשי ככה. ומה עם השלטים? כבר סיימו את המשחקים? כן, סיימנו וגם תלינו המון בלונים. היי, אסור לך להיות פה, זה משהו עכשיו שאתה לא צריך לראות. לך. זה המגרש שלנו. יש אליפות כדורגל עכשיו, אנחנו מקום שני בליגה. ממבט ראשון הכל נראה גדול ומטופש. גן של ילדים, ציורים טיפשיים על הקירות, וילדים שכל הזמן צוחקים ומעצבנים. למה גם מאיה צוחקת? טוב, בוא נמשיך בסיור. יאללה, בואו. ברוכים הבאים לקבוצת פרפרים. עכשיו תוכלו ללכת לחדרים שלכם, לפרוק את הדברים עד ארוחה, לנוח קצת. הבנות ייקחו את מאיה והבנים ייקחו את בן. כל דבר שתרצו... שלומי, אפשר להחליף איתך מילה? בטח. לבד? בוא, ודאי. תראה, אי אפשר לעשות איזה שידור שאני ומאיה נהיה באותו חדר? אני מצטער, גם בנים ובנות ישנים בנפרד. אבל אתם באותו בית, תוכלו להיות המון ביחד. יש זה קושי? תראה, מאיה מאוד קטנה, היא מפחדת לישון לבד בלילה. יש לה סיוטים. אי אפשר בכל זאת שאני ומאיה נהיה באותו חדר? מאיה? בוא רגע. את יודעת שאת בחדר עם בנות, נכון? כן. את רוצה שנביא איזה מנורה שתדלוק שלא יהיה לך מפחיד? מה? אני בת 6, אני לא מפחדת מהחושך, זה בסדר. יופי, אני שמח. אם תצטרכי כל דבר ובכל שעה אני פה. בנות, קחו את מאיה לחדר שלה. בואו קחו את מאיה לחדר שלה. והבנים, קחו את בן לחדר שלו. כאן זה הפינה שלך. כאן זה המגירות שלך. פה זה הארון שלך. פה זה המיטה שלך. ובמקלחת זה אריק כי הדוש נופל. יש לנו כאן מחשבים. יש לנו ווי, יש לנו סוני, יש לנו טלוויזיה. יכולים גם לעזור לך פה. תדע. יואו, זה צמיד. תעזוב לי את היומן. טוב, איזה קמצן. אתה עושה טובות? לא צריך. לך. אני לא אוהב שנוגעים לי בדברים, אבל לאף אחד אסור להתקרב לי ליומן. כבר שנה אני כותב יומן. כל החיים שלי שם. אבא שלי הביא לי אותו ליום הולדת. איזה שיער יפה יש לך. תודה. הלוואי ועליי שיער כזה חלק ונעים. למה? גם לך יש שיער יפה. את רוצה צמה סינית? לא, אני לא אוהבת צמות.
מאיה, אפשר לדבר איתך רגע? כן. לבד? בכל מקום יש פה ילדים. אין שום פינה שאפשר לדבר בשקט. אפשר להשתגע כאן. מה זה השטויות האלה בשיער? מה, תגובה שלהם? למה? זה נחמד. יעל אמרה לי שיש לי שיער ממש מגניב. את מתנהגת כאילו הם החברים הכי טובים שלה. מה יש לך? מה אתה רוצה ממני? את לא מבינה שאם תמשיכי להתנהג ככה אנחנו נהיה פה תקועים לנצח? הם לא החברים שלך באמת, הם סתם רוצים את הדברים שלך. הבטחת לאבא שתהיה נחמד. הבטחת גם לי. בסוף ישנאו אותי בגלל שאתה לא נחמד. בואו, יש ארוחת צהריים. ואני צריך להתפנות. ברוכים הבאים למשפחתון פרפרים, הקבוצה עם הילדים הכי טובים. ברוכים הבאים, אנחנו מקווים שיהיה לכם כיף ובהצלחה. והבאנו לכם כרטיס ברכה, ושיהיה לכם כיף. ספרו לנו, מאיפה באתם? איפה אתם גרים? אשקלון. בן כמה אתה? 13. אתה אוהב כדורגל? איזה קבוצה אתה אוהב? בית"ר. אתה משחק כדורסל? את אוהבת לשיר? כן. את רוקדת? כן. את רוצה להצטרף לחבורת זמר? כן. בואו איתי, אני אראה לכם את המטבח. ופה זה הלוח שרשום בו את התורנויות של כל ילד. פינוי שולחן, פינוי מדיח, שטיפת כלים, תירשמו ותיכנסו לסבל. אני לא מנקה את החרא של אף אחד. כולם אוכלים ביחד ומנקים ביחד. אנחנו פה רק לכמה ימים. אין לי שום כוונה להפוך להיות עזרת בית שלכם. יאללה, אל תתפוס תחת. זה שאתה חדש פה זה לא אומר שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אתה, לא תגיד לי מה לעשות. די לריב, הבאנו לכם גם. מה הוא עשה? יאללה, איזה מעצבנות. אני ותמיר טרחנו. איזה חצור! לפעמים גם כשמתקיימים להכי טוב יוצא הכי גרוע. אם לא שנאו אותי עד עכשיו, עכשיו בטוח שונאים אותי. אני לא טוב בזה. כל השאלות האלה, כל האנשים האלה. למה אי אפשר שיעזבו אותך בשקט? למה חייבים להציג כל הזמן? נראה לו שהוא לא יעשה תורנויות. איזה חוצפן. מה הוא חושב את עצמו? שהוא מלך? אבל אחותו מאיה, מה זה חמודה? היא ממש התבאסה אחר כך. כן, איך היא התבאסה שהעוגה נפלה? זלזל בנו. כן, ואחותו מאיה...
יפה. בואי מאיה, שימי עליה את הראש. מתי הבא? עוד מעט מאיה. רוצים קצת תה? כן, אני רוצה קצת. מה אתם עושים פה? מה, עקבתם אחרינו? אל תדאג, כולנו מכירים את התחנה הזאת. מתישהו כולנו היינו פה. מה זאת אומרת? בואנה, אתה יש לך מזל, כי כשאני ברחתי לפני שנה, היה חורף, ירד עליי גשם, ועד ששכנעו אותי לחזור כבר היה לי דלקת ריאות ולא הלכתי שבועיים לבית ספר. וגם אני פעם אחת רבתי עם הרבה בנות שרצתי בטירוף ולא שמתי לב שרצתי בלי נעליים. ככה זה בהתחלה, זה קשה לכולם. אבל כולם נראים פה כל כך שמחים. אף אחד לא נראה עצוב. אי אפשר להיות עצובים כל הזמן, צריך לשחרר את זה, לחשוב על דברים אחרים. אני הכי מתגעגע הביתה לפני השינה. אין לך מה לדאוג, כי מעכשיו יש לך 2 בתים, אחד פה ואחד שם, ואתה הולך פעם בשבועיים הביתה. אתה לא לבד, אנחנו יודעים איך אתה מרגיש. ואתם לא שונאים אותי בגלל העוגה וכל מה שהיה? מה פתאום כועסים? נראה לך? לכל אחד יש יום רע, מותר. בואו תיכנסו איתנו. בואו נעשה מסיבת פיג'מות. נשאר עוד הרבה אוכל ממקודם. האמת שאני מה זה רעב. לכל אחד קשה בהתחלה, אבל צריך לנסות, לתת צ'אנס. יש הרבה סוגים של בתים. יש את הבית שלי עם מאיה, עם ההורים, יש את הפנימיה, ויש בית על הגב, שהולך איתך לכל מקום. בית זה מקום שלאנשים אכפת ממך. וגם אם היה לך יום רע, אולי אפילו היום הכי גרוע בעולם, והתנהגת לא טוב, ולא היית נחמד. אם ייתנו לך יד ויעזרו לך לעבור את היום, כנראה שאתה בבית.